הועיל והיות הגוף בריא ושלם, מדרכי השם הוא, שהרי אי אפשר שיבין או ידע דבר מידיעת הבורא, והוא חולה. לפיכך, צריך להרחיק אדם עצמו מדברים המאבדין את הגוף, ולהנהיג עצמו בדברים המברין והמחלימים. פיסוק רגליים ברוחב כתפיים, גב ישר, עיניים עצומות, נשימה עמוקה מהאף, מקרבים את אוזן שמאל לכתף שמאל, לאט ובעדינות, מחזירים את הראש למרכז ועתה אוזן ימין לכתף ימין, באיטיות, חיזרו פעמיים על התנועה, וזכרו למתוח את הצוואר בעדינות. כעת מותחים בעדינות את הראש כלפי מעלה, תוך שאיפת אוויר מהאף, מורידים את הסנטר לחזה תוך כדי נשיפה איטית מהפה, חיזרו פעמיים, הרם, שאף, הורד, נשוף. כעת מסובבים את הראש דרך כתף ימין, הסנטר מצייר מעגל שלם, ודאו לא להטות את הצוואר אחורנית מדי. מחזירים למרכז, ומסובבים דרך כתף שמאל. התנועה איטית והנשימה סדירה. תשומת הלב על שחרור המתח בצוואר. הראש מתגלגל בחופשיות. ראש ישר, עם קצות האצבעות מעשים את שרירי העורף מבסיס הגולגולת ועד הכתף. לחץ האצבעות קשה במקצת, ליצירת תחושה נעימה ומשחררת. פיסוק ברוחב כתפיים, גב ישר, ידיים חופשיות לצדדים, מסובבים את הכתפיים במעגלים גדולים לאחור, חמישה סיבובים לאחור, חמישה סיבובים לפנים. נשימה איטית ועמוקה. פיסוק ברוחב כתפיים, ברכיים מעט כפופות, גב ישר. מסובבים את הידיים לאחור בתנועה מעגלית ומשוחררת. הנשימה סדירה לאורך כל התרגיל. מגבירים בהדרגה את מהירות הסיבוב. מרגישים את הדם זורם לאצבעות. מבצעים 10 סיבובים לאחור ומשנים כיוון. מסובבים את הידיים לפנים 10 סיבובים. תרגיל זה מצוין לזרימת הדם בידיים. בסוף התרגיל, מורידים את הידיים תוך נשיפת אוויר החוצה. ידיים לפנים, שואפים אוויר לאט דרך האף תוך מתיחת הידיים לאחור, נושפים דרך הפה תוך החזרת הידיים לפנים. מבצעים 5 חזרות, הידיים ישרות והברכיים כפופות במקצת, מותחים קצת יותר בכל חזרה. נסו למלא ולרוקן את הריאות במלואן בכל תנועה. שואפים אוויר דרך האף ונושפים באיטיות דרך הפה. גב זקוף, ידיים לפנים, האמה השמאלית מעל מרפק ימין, מושכת בהדרגה לכיוון כתף שמאל. החליפו ידיים, האמה הימנית מושכת את יד שמאל לכתף ימין. המשיכה עדינה תוך נשיפה איטית.
חזרו על התרגיל פעמיים בכל יד. מתיחה איטית ועדינה. רגליים ברוחב כתפיים, ברכיים כפופות במקצת, גב ישר. יד ימין מאחורי הראש, כף היד מטיילת במורד עמוד השדרה. יד שמאל מושכת את מרפק ימין כלפי מטה, משיכה עדינה, כל אחד לפי יכולתו. משחררים את היד בהדרגה ומחליפים ידיים. הראש ישר דוחף את המרפק לאחור. נושפים מהפה תוך כדי משיכת המרפק. משיכת המרפק איטית ועדינה. פיסוק רגליים באורחב כתפיים, גב ישר. אגודל אוחז אגודל מאחורי הגב, שואפים אוויר עמוק דרך האף, מתכופפים קדימה החל מהגב התחתון תוך כדי נשיפה איטית, כעת מיישרים את הידיים מעל הגב, כל אחד לפי יכולתו, הברכיים ישרות, מחזיקים את המתיחה לספירה של 5, ומשחררים את האגודלים. הידיים נשמטות בחופשיות לצידי הגוף. מכופפים את הברכיים ומיישרים את הגב חוליה אחר חוליה בהדרגה ותוך כדי שאיפה עמוקה. מנענעים את הכתפיים מצד לצד על מנת לשחרר את הלחץ בעמוד השדרה. פיסוק רגליים ברוחב כתפיים, ברכיים כפופות במקצת, גב ישר, מפתלים את המותניים מצד לצד, התנועה מתחילה מהמותן, הכתפיים והראש נעים בהתאם. הידיים ממשיכות את התנועה בחופשיות, הסנטר מיושר עם הטבור לאורך התנועה, הנשימה סדירה. הקרסול מתרומם בטבעיות בעקבות הפיתול. חמש עשרה פניות לכל צד. ברכיים כפופות, גב ישר. תרגיל זה מחזק את המותן ומשחרר את חוליות הגב. זכרו לנשום בצורה סדירה לאורך כל התרגיל. מרימים את הברכיים לחזה, כל אחד לפי יכולתו, רגל, רגל, לפחות 5 פעמים. לשמור על נשימה סדירה לאורך התרגיל. כעת מרימים את ברך שמאל לכיוון כתף ימין, ובו זמנית מורידים את מרפק ימין לכיוון הנגדי. הדגש הינו על קיבוץ שרירי הבטן. עשר חזרות על כל רגל ומרפק לסירוגין. תרגיל זה מחזק את שרירי הבטן התחתונים ומסייע לסובלים מכאבי גב. פיסוק רגליים ברוחב כתפיים, ברכיים כפופות במקצת, גב ישר, ידיים על המותניים, אגודלים לפנים, סיבוב מעגלי של המותניים בכיוון השעון. הדגישו את מעגליות התנועה בכל סיבוב.
בצעו 5 סיבובים לכל צד, הנשימה סדירה וחופשייה, תשומת הלב מופנית לתחתית עמוד השדרה. תרגיל זה מצוין לשחרור החוליות בגב התחתון. פיסוק רגליים ברוחב כתפיים. מכופפים את הברכיים ומניחים עליהם את הידיים. מסובבים את הברכיים בכיוון השעון. כאשר הסיבוב מגיע אחורנית, הרגליים מתיישרות. מבצעים 3 סיבובים לכל כיוון. נושמים עמוק דרך האף, תוך הרמת הידיים מעלה. תוך כדי כיפוף לפנים מוציאים את האוויר באיטיות מהפה. הכיפוף מתבצע מהגב התחתון. הידיים והראש משוחררים לגמרי, מיישרים את הברכיים, נשארים בתנוחה ל3 נשימות רגועות, מזיזים את האגן באיטיות שמאלה וימינה. המתיחה בגב התחתון. כעת מכופפים את הברכיים ומתיישרים בהדרגה. חוליה אחר חוליה תוך שאיפת אוויר איטית מהאף. כאשר הגוף ישר, נושפים באיטיות מהפה. בתרגיל זה רצוי להישען על כיסא, שולחן או על הקיר. מיישרים את רגל שמאל, אחורה, תוך כדי כיפוף ברך ימין. הגב ישר והעקבים מוצמדים לרצפה. מגבירים את המתיחה ברגל הישרה, תוך כיפוף הרגל הקדמית. מחליפים רגליים. כעת רגל ימין לאחור, ורגל שמאל כפופה. הגב ישר. מרגישים את המתיחה בשריר הדו-ראשי. הקפידו לשמור את העקבים צמודים לרצפה. וחזרו לעמידת המוצא. כעת מכופפים את רגל שמאל לאחור, אוחזים בקרסול, מושכים בהדרגה את הרגל לכיוון הגב. המתיחה מורגשת בירך הקדמית, משחררים את הרגל לאט, מחליפים רגליים ומבצעים בצד השני. מקפידים על גב ישר לאורך כל התרגיל. עוצמים עיניים, שואפים אוויר דרך האף, מחזיקים לרגע ונושפים באיטיות דרך הפה. מתמלאים אוויר, מחזיקים לרגע ודוחפים את האוויר החוצה. מבצעים 3 שאיפות ונשיפות עמוקות. ישים על ליבו שיהיה גופו שלם וחזק, כדי שתהיה נפשו ישרה לדעת את השם. בישיבה זקופה מניחים את יד ימין מחוץ לברך שמאל, ומסובבים את הכתפיים והראש שמאלה. חוזרים לאט, מניחים את יד שמאל מחוץ לברך ימין. מסובבים את הכתפיים והראש ימינה. זכרו תנועה איטית לכל אורכה. כעת יושבים על קצה המושב, גב זקוף. תוך שאיפה עמוקה מהאף, מותחים את הידיים כלפי מעלה ככל הניתן. תוך נשיפה איטית מהפה, מורידים את הידיים על הראש, עיניים עצומות, גב ישר. ממשיכים בנשיפת האוויר החוצה ומניחים את הידיים על הברכיים.